אני בעלם מה שקורה פה. ההורים שלי ימותו כשהם ישמעו על זה. זה קרה כבר דבר כזה? אין מצב שזה אמיתי. משהו גדול. אתה רציני, תגיד לי. מה אתה אומר? דבר אחד יהיה ברור. זאת נסיעה שמחה. לא, זה לא בחשבון. רגע, למה לא? לא, זה לא בחשבון. יעלי, את נוסעת הביתה וזהו. איזה סמטוח. תמנו רגע. אתה באמת מתכוון לזה? בטח. מה שתרצו, מתי שתרצו, כמה שתרצו. נו, מה אתם אומרים? לא פאקינג ענק? כיף חלק. מה לא תבואו? מה השתגעתם? מה אשכנזים נהייתם? אני והחבר'ה, בקרוב, ביסקון לא הישראלי.